אלופי המדינה, עירוני קריית שמונה, עירוני טורן קריית שמונה, נמצאים עכשיו באימון הראשון שלהם באצטדיון. אנחנו נראה עכשיו את ערן בר מעוז, שנמצא ממש שם. כן, שלום שרון, מאצטדיון אלופת המדינה בכדורגל איתורן קריית שמונה. היום רשמית מסתיימים להם חודשיים של עונת המלפפונים ונפתחת רשמית עונת האימונים לקראת עונת הכדורגל במסיבת עיתונאים חגיגית. כזכור, איתורן קריית שמונה זכתה באליפות המדינה 5 מחזורים לפני סיום העונה. דבר נוסף שקרה לפני סיום העונה הוא הצהרתו של המאמן רן בן שמעון שהוא עוזב, במקומו הגיע המאמן החדש גילי לנדאו, ואלו לא השינויים היחידים. הצטרף לקבוצה שחקן אחד, שחקן נבחרת מקדוניה, דרקו טביסקי, עזבו שניים, שלומי אזולאי שחזר הביתה למכבי חיפה, וויאם נג'ובו שחזר גם כן לחוץ לארץ. למרות השינויים הקטנים האלה, הסגל המרכזי נשאר, והמסר העיקרי שמעבירים אנשי הקבוצה במסיבת העיתונאים, ובמיוחד גילי לנדאו, המאמן החדש, אנחנו רצים לאליפות, אפשר להיות רגועים, הכל בסדר. בואו נראה את זריקת ההרגעה שמשחרר המאמן החדש במסיבת העיתונאים. הנה. ביאליק באחד השירים שלו אמר פעם, לא זכיתי באור מן ההפקר, ולא בא לי בירושה מאבי. קראתי את התחת בלשון הרחוב ובלשון הספורט וחרשתי את הארץ בליגה שלישית, שנייה וראשונה על מנת להגיע בשל ומבושל לאתגרים מהסוג הזה. אני לא מרגיש שום רגשי נתיחות ונחיתות ואני מאמין שאני מסוגל להוביל את הקבוצה למקומות טובים. אז זה מה שאומרים לנו במסיבת העיתונאים. יש עוד דברים שקשורים לאיתורן קריית שמונה שלא נאמרו במסיבת העיתונאים, כמו למשל השחקן הארגנטיני דוד סולארי, שהצהיר בעקבות החברה החדשה היהודייה הישראלית מקריית שמונה, הוא מצהיר שהוא הולך כנראה להתגייר ולהצטרף גם לנבחרת ישראל. יש גם את העניין המפורסם של הלוגו החדש של איתורן קריית שמונה ששינתה אותו בעקבות בקשה מיואפה. אבל על כל אלה ואחרים אנחנו נעדכן מחר בכתבה מיוחדת בה נעסוק בהרחבה במהדורה. ככה או ככה, עד כאן מאצטדיון בקריית שמונה, בחזרה אלייך שרון.